אני באתי פה בשתי סיבות. קודם כל, בשביל שרון, שהיא תוכל להקים את המשפחה שם, ושום דבר חומרי או כל מיני חוקים הפריעו לה להקים את האושר הזה של משפחה, ואת הצורה הכי טבעית להביא ילדים, היא תוכל לעשות את זה. זה הסיבה שלי. הסיבה השנייה היא שאני מאוד מקווה, יש בי תקווה הערב הזה בעוד כמה שנים יביא לכך שזוגות אשר אינם יכולים להביא ילדים באופן טבעי לא יצטרכו תרומות או בעיות, יוכלו להביא את המשפחה שלהם ולהקים אותה בהכי פשטות והכי כיפיות. אז שרון, שיר הבא מוקדש לך וכולם. היום הזה הוא ההתחלה בדף חדש אתה נוגע, ביום הזה תישא תפילה, תדע שיש מי ששומע, אל תוותר מיד ויש לך מרחק ללכת, אל תוותר מיד, אם לא עכשיו אולי עוד שנה. היום הזה הוא ההתחלה, תחשוב אתה יכול אחרת, התשובה לשאלה בתוכך היא מסתתרת, אל תפחד עכשיו כי לא עבדה לך הדרך, אל תפחד עכשיו אם לא היום אולי עוד שנה. עולם מוזר כולו שלך, שהתקווה בלב בוערת, יש בדידות, יש כאב, והתקווה איתך נשארת, אל תאבד אותה, תשמור עליה. ומה יהיה מחר? אין איש יודע. היום הזה אתה ראשון, בעצמך אתה בחרת, ביום הזה הניצחון, בעצם זה שלא נשברת, אל תתייאש עכשיו, האמונה אותך שומרת, אל תתייאש עכשיו, גם אם חלפה עברה עוד שנה. זה עולם מוזר כולו שלך, שהתקווה בלב בוערת, יש בדידות, יש כאב, והתקווה איתך נשארת, אל תאבד אותה, תשמור עליה. ומה יהיה מחר? אין איש יודע. עולם מוזר כולו שלך, שהתקווה בלב בוערת, יש בדידות ויש כאב, והתקווה איתך נשארת, אז אל תאבד אותה, תשמור עליה. מה יהיה מחר? אין איש יודע.